אחת אחלה אינטרנט, 20 רנד לאיזה רבע שעה. בדיוק דקה מהבית נסיעה. כמה? לא. 20 רנד לרבע שעה זה הרבה. זה ים כסף. זה הרבה? כן. יש יותר זולים אבל. 20 רנד לרבע תחק שעה. בזול לרבע. סתם לא יודע, אין לו מה להגיד. הוא בא כאילו זה דין בנטון, כל המונה שזה. דבי, אתה מפספס את הנקודה. יש כאן ברירת מחדל. זה הולך להסתיר. עם איזה אתה הולך להסתיר? עם איזה אתה הולך להסתיר? אתה יודע מה זה יותר? היא בירת מפומלנגה. מהי בירת מפומלנגה? אף אחד לא יודע. אין עליו טוב, כן. קח אותו לארץ. בסוף החברה ייתן את זה בקטן. סייטו את כל הבשת. סייטו בדולר. תישאר עם הגולף שלך, כן. קבל קנסות על הכבישים מהירים. אם אני זכות בחינוך קבל קנסות. אתה מקבל קנסות איטיות אם אתה לא... תעצור את פשוט רעל תנועה. בסדר, קנסות זה לא קריטי, זה מגיע רק אחרי כמה חודשים. אבל מה חברים? עם הגולף של טוב, כבר 4 חודשים, אומרים לשוטרים יום שני מסדרים את המדבקת ביטוח. לא. אני לפני שבועיים ברחתי לשוטרים, מה אומרים? ברח? ברחתי. איך לא עצרו אותך? מה? ברחתי להם. 2 נתיבים, אני בדרך מתן לאסוף אותו לקניון. 2 נתיבים, ואני קולטת את הנתיב מתקמצן, והם עוצרים כאילו בצד שלו. כל הנתיב השמאלי, שורות המכוניות שעצרו אותם. וזה 40 שוטרים, מהצד הזה ומהצד השני של הכביש. אני אומרת, ואני בילדה רואה ואני אומרת, אתה אמרת בלי המדבקה הזאת, אין כוח. טוב, אני נוסעת אחרי המכוניות, אני נוסעות על 10 קמ"ש. למה הגזל? הם בודקים את המדבקה ואז אומרים לך על מי לעצור. אז הוא מסמן לי, תעצרי, אז אני עושה לו, סבבה, אבל כאילו אין לי מה לעצור, מלא מכוניות.